החילוני הממוצע יודע שלושה דברים על החרדים. יש להם הרבה ילדים, רק חלק מהגברים עובדים, והם גם לא משרתים בצבא. הנתונים תומכים בזה. לחרדי יש יותר משישה ילדים בממוצע למשפחה. רק כ-51% מהגברים החרדים עובדים. ובכל שנה, רק כ-1,200 צעירים, שזה פחות מ-10% משנתון חרדי, משרתים בפועל בצבא. הנתונים האלה משקפים שלוש פצצות ששלובות זו בזו ומתקתקות בלב החברה הישראלית. הפצצה הדמוגרפית, הכלכלית והביטחונית. טוב, זו לא באמת פצצה ביטחונית, כי העובדה שהחרדים לא מתגייסים לא מייצרת לצבא בעיית כוח אדם וגם לא עתידה לייצר לצבא בעיה כזו. גם לפי התחזיות הדמוגרפיות, המחמירות ביותר יהיו מספיק חילונים, שאם הם רק יסכימו, יוכלו לשרת בצבא. לכן, זו פצצה חברתית. פצצה שנוגעת לשוויון בין האזרחים. למה שחלק יחויבו לשרת את המדינה 3 שנים, וחלק לא יחויבו? הרבה חושבים שלבעיה הזאת אין פתרון. את החרדים אי אפשר לגייס בכוח, והם כנראה צודקים. אבל אם החרדים לא מתגייסים, לפחות שיעבדו. והורדת גיל הפטור, המהלך שהממשלה מנסה לקדם עכשיו, אמורה לעודד אותם לעשות בדיוק את זה. אם החרדים לא יצטרכו להישאר בישיבה רק כדי לא להתגייס, הם יוכלו לצאת ללמוד וללכת לעבוד. הבעיה היא שהממשלה הנוכחית לא מייצרת תמריצים אמיתיים לחרדים לצאת ולהשתלב בשוק העבודה. וזה החלק שמאוד חסר במתווה הגיוס הנוכחי. חסרה דחיפה עמוקה של החרדים בתוך הכלכלה הישראלית. עידוד לימודי ליבה, שינוי קצבת האברכים, והשקעה גדולה יותר בהכשרות מקצועיות ואיכותיות לחרדים. אם הממשלה תעשה את זה, נראה הרבה יותר חרדים עובדים. למרות שהממשלה הזו לא עושה מספיק, ולמרות העוול המוסרי, אני אישית חושב שנכון לנסות את הורדת גיל הפטור לגיל 21. לדעתי זה גם מסדר את השאר. אני חרדי, שירתי בצבא, למדתי באוניברסיטה, ואני עובד. אני מאמין ששילוב חרדים בכלכלה ייצור קשר חזק יותר בינם לבין החברה הישראלית כולה, וכך, בסופו של דבר, יוביל גם לשילובם בצה"ל. גם אם הורדת גיל הפטור לגיל 21, לא תביא את השינוי המיוחל. לא כל החרדים יצאו מחר בבוקר לעבוד. אנחנו עדיין חייבים לנסות את זה, כי זו ההזדמנות של הכלכלה הישראלית.